אז אנחנו נתחיל בהרצאה הראשונה של תומר רגב מחברת אלטה על רחפנים. תודה רבה. תודה רבה רוני. ותודה רבה לכולם על ההזמנה שהתכבדנו פה וקיבלנו את הזכות לבוא ולהציג בכנס חדשנות כזה. לי קוראים תומר רגב. במקום בעמק יזרעאל, נולדתי וגדלתי באלון הגליל, היום אני גר בנהלל. שם גם החברה שלנו יושבת. חברת אלטה, ואני אשמח להציג לכם קצת מהשנה האחרונה שעברה עלינו והפנים שלנו קדימה במספר פרויקטים שבהם אנחנו התמקדנו ולוקחים בהם חלק. השנה הותגרנו בצורה מאוד משמעותית, אנחנו עוד מעט מציינים שנה לפתיחת המלחמה, והתמונה שאתם רואים פה של החברים שלנו, אנחנו מגיעים עוד מעט ל-900 ימי מילואים משותפים שעשינו במקביל לכל הפעילות שאני הולך להראות לכם עכשיו, וזה באמת מאוד מאוד מתח אותנו לקצה. מוביל את הרשימה אמיתי, שעוד מעט נציין את זה, עוד מעט הולך לסגור שנה שלמה. הפעילות שלנו יאמר, היא לא הכבודם של החי"רניקים והלוחמים בכבודם המונחת, אנחנו אנשי חיל הים ברובנו, שהרבה מאיתנו עברו הסבה ונכנסו לכל היחידות של הרחפנים, וניסו בעצם לגייס את החבר'ה שלנו, בין היתר לבוא ולייצר כל מיני פתרונות התקפיים, הגנתיים וכאלה ואחרים, ואז יכלנו לשלב את זה, מנסים לשלב את זה ביחד עם הפעילות שלנו. והפעילות היא כזאת. אז קודם כל אני אתחיל עם הפרויקט שלנו בפעילות נגד המכרסמים שפועל מזה כשנה חמישית בהובלה של דוקטור יואב מוטרו, ואנחנו ממשיכים להשתמש ובעצם לרדד את כמות החומר המוטלת בשטח, להביא לסביבה ירוקה יותר, להגיע למצב שבו אנחנו מפזרים את חומר הרעל כנגד המכרסמים, אנחנו מדברים על עבריינים והבריונים, אבל לעשות את זה בצורה מדויקת. אנחנו מצמצמים בצורה ניכרת את החומר בשטח, והחקלאים מקבלים שירות מקצה לקצה, מקבלים תמונה מלמעלה, מקבלים מיפוי של השטח שלהם, ובעצם אנחנו יכולים להגיע למצב שיש לנו עבודה מאוד מאוד יעילה. השנה שיפרנו בצורה מאוד משמעותית היכולת שלנו למפות את השטחים, הכנסנו מערכת חדשה שיודעת למפות בקצב מאוד מאוד מהיר ומאוד יעיל, וככה אנחנו יכולים לעבוד עוד יותר מהר, ועדיין לשמור על האיכות והרזולוציה המקסימלית. עדכון יחסית חם מהנוהל מסבסוד שאנחנו מחכים לו שיפתח, שעובד מזה מספר שנים, גם השנה צפוי להיפתח, והוא משהו שנותן לנו תמיכה מאוד גדולה לטכנולוגיה הזאת ובכלל הערוצים שלנו, ודוחף את הפעילות שלנו ומסבסד 50% לחקלאים. איזה חומר מפזרים? רול 80, זה החומר שאנחנו מפזרים, ואנחנו משתדלים לעשות בו שימוש מדויק ורק איפה שצריך, לא איפה שלא צריך. איפה שצריך אנחנו שמים כמה שצריך. ונוס, בשיתוף פעולה עם חברת לוקסמבורג, החבר'ה המופלאים שנמצאים פה, יובל בנימיני ומאיה גולני וכל החברים, ובשיתוף פעולה עם לאה סלע, אנחנו ממשיכים שנה שישית כבר לדעתי בפעילות שלנו, ובעיקר בשנה האחרונה, וממשיכים להעצים את הפעילות ולפתח אותה גם לתחומים וגידולים נוספים. בשנה החולפת, כשנה שנייה, פעלנו גם בענף הכותנה, והמשכנו לפעול נגד הזחל הוורוד. אני לא ארבה יותר מדי במילים, אבל אגיד שעכשיו אנחנו לקראת פעילות, אני אציין ביומן כל הפיתוח והתחום הזה מובל על ידי דוק גוגל, שותף שלי שמריץ את כל הפעילות ואת כל המחקר ופיתוח שלנו בערוץ הזה, והמערכת הזאת מגלה עניין רב אצל היצרנית, אצל עסקה האמריקאית שמייצרת את חומר הספלט שמונח פה על העלה, כגוש פה במקרה הזה על כותנה. להרחיק זה, סליחה, חזק, עשיתי איך בחור באוזן. פשוט קודם לא שמוע, אז הלכתי עליהם. יש לנו התעניינות מעסקה, החברה האמריקאית שמייצרת את החומר הזה ורוצה כבר עכשיו, אנחנו במגעים מתקדמים איתם להעביר את המערכת הזאת מעבר לים, לארצות הברית, ובעצם להתחיל לעשות גם פעילות של יישום באזורים האלה. חשוב לציין שהחברות האלה מפעילות מחקר ופיתוח רב לפיזור של הטיובות של הספלט, זה לא משהו שהוא חדש, הרבה מאוד ראשים ומוחות ניסו לבצע את הדבר הזה, ואף אחד לא צבע את הניסיון ואת האמינות של הפעילות שלנו פה בארץ, תוך כדי שאנחנו שומרים על כל היכולות הפנטסטיות של הרחפן, בהיבט שלו, הטכנולוגיה הקיימת, הענקית הסינית, DJI, מפעילה כלים סופר מתקדמים, ואנחנו משתמשים ברדאר שנמצא מלמטה כדי לשמור גם עלינו מפני פגיעה חלילה ביצרים כאלה ואחרים, וגם ממצב שבו אנחנו שומרים גובה אבסולוטי מעל הקרקע. פרויקט נוסף שלנו ממועצת הצמחים, גם בהובלה של אמיר ברי ועוד גלעד גבן שנמצא שם בקצה שלו בחלוצי התחום, בקורן וכל החברים הנהדרים שלנו. אני רק אדבר בקצרה על התמונה פה שאתם רואים בצד שמאל, כשהתחילה המלחמה ב7 באוקטובר,
אנחנו היינו הגוף הראשון, זה בכלל לא האזור שלנו לפעול, האזור שאנחנו פועלים בו נגד אזור ים תיכוני, בריסוס אקסס, נמצא בעמק חפר. אנחנו קיבלנו אישור מהראשונים תוך שבועיים לתחילת המלחמה, לפעול באזורים של צמודי גדר בנגב המערבי. אפשר לראות פה תמונה של עשן מתעמר מעזה, אנחנו צמודים פה לגבול בכל החלקות של העדרים. פעלנו שם ויכלנו להחזיק ולתת את התרומה שלנו כנגד אזור ים תיכוני ולא לתת לו להרים את הראש באזורים האלה שלא יכלו להיכנס, מטוסי ריסוס לא יכלו להיכנס, כוח אדם היה מאוד מוגבל, מיכון היה מאוד מוגבל, ואנחנו עם הרחפנים יכלנו באמת לנצל את היתרון של הרחפן שלא מסתכם ולהביא אותו לכל נקודה. קדימה, אז תוך כדי השנה הזאת גם הצלחנו לגעת במספר פרויקטים נוספים שאני אשמח להציג אותם גם כן בקצרה. אני החלטתי ללכת רחב מאוד ולראות שתכירו כמה שיותר על הבסיס שלו ולא יותר מדי לעומק. סיימנו השנה תוכנית של רשות החדשנות של 2.5 שבה ניסינו לראשונה. כל מה שראיתם עד עכשיו זה ריסוס של גרגירים, פיזור של גרגירים, זה לא 80, יישום של תכשירי ספלט. עוד מעט תראו פה עוד כל מיני דברים, אנחנו אוהבים את הדברים המאתגרים, את הדברים המיוחדים, אנחנו לא מרסיסים ריסוסי נפח שטרקטור או מטוס יכול לעשות אותם יותר טוב ממה שאנחנו. נכון לנקודה עכשיו, יש פה חבר'ה מקסימים בחוץ שמציגים ועושים את זה פנטסטי, אנחנו לא עושים את זה. פעם ראשונה ניסינו ברשות החדשנות לבצע ביחד עם, פה בתמונה אפשר לראות את החבר'ה הנפלאים מגדש צורה, את לינדה ואת אסף ואת אורי שהיו שותפים למהלך, וצ'רלי כמובן. ובעצם אנחנו ניסינו לאתר בצורה מדויקת את הסיידה, כמו שאנחנו מפעילים תוכנת AI שלנו, משאיר להם, כשאנחנו באים ומלמדים אותה מה לאתר ומה לא לסמן, הגדרנו לה את הסיידה כמזיק, שאנחנו רוצים שהיא תאתר אותו בצורה מדויקת, והתחלנו להריץ המון דאטה על התוכנה, והגענו למצב שמחלקה שאם היו מרססים אותה, היו מפעילים הרבה מאוד צורכים, הרבה מאוד חומרי הדברה שלא לצורך את ה-NVOC, שהוא חומר יקר, הצלחנו לנטר את הפעילות של המזיק רק ב-15% מהחלקה ולרסס 20% ממנה. כלומר, עם הספרים ועם הכל, אנחנו מדברים על חיסכון של 50% מהחומר שנצרך בחלקות מקבילות בביקורת, באמצעות טרקטורים ושיטות אחרות, ואנחנו מאוד מרוצים מהנושא הזה, ודש צורה מאוד מרוצים מהנושא הזה, ואנחנו נמשיך לקדם את הערוץ הזה גם להמשך ולשנים הקרובות. זו תמונה שניסינו לעשות בת יענה פה עם הרגליים, חלקנו לא לקחו חלק במהלך. אתנה, שיתוף פעולה חדש שאני שמח ונרגש לדבר עליו, זה שיתוף פעולה עם חברת ביובי בהובלה של רן ובשיתוף עם דוקטור שמעון שטיינברג. אנחנו במהלך השנה האחרונה השלמנו תוכנית ניסויים חדשה למערכת שלראשונה יכולה לפזר מועילים חיים בתוך המערכות שלנו מרחפן, שהפרופלורים שמסתובבים בחלק העליון שלו מסתובבים באלפי סלדים. אנחנו מצליחים להביא את המועילים האלה לקרקע בצורה בטוחה, רכה, לנחיתה רכה, ככה שהם ישמרו על השרידות שלהם ויוכלו לצאת ולהתחיל לעשות את העבודה שלהם בצורה פנטסטית. ההדברה ביולוגית היא תחום שמאוד מאוד מתכתב עם ה-DNA שלנו ועם החזון של הפעילות שלנו, ואנחנו מאוד מאוד נרגשים להשלים את תוכנית הניסויים. בעצם עשינו, ביובי לא יקל עלינו בשום שלב, בכל מיני חלקות בארץ, בכל מיני אזורים, ואנחנו הצלחנו להגיע למצב במערכת מאוד מיוחדת, שפותחה על ידי איתו, שדרך אגב פה מנסה לראות את פתאום הוא נעלם לנו, זה גובה של 2 מטר, ופתאום הסתכלנו על הצדדים והוא נעלם לנו, אז הסתכלנו, ראינו שהוא דוחף את הראש עם זכוכית מגדלת, כדי לראות אם העקריות שפוזרו פה הם בחיים או שהן מוזזות או שהן בכלל לא קיימות. אז עידו פה מופיע בתמונה פה מצד שמאל, והמערכת שאנחנו מדברים עליה, המועילים הם מגיעים לנסורת, הם כל כך מיקרוסקופיים, הם כל כך קטנטנים, שהם מגיעים מעורבבים בנסורת כדי שאפשר יהיה בעצם להכניס אותם ולהפזר אותם בצורה מדודה ומדויקת. והמערכת שלנו פה, שוב, לוקחת את היתרונות של הרחפן הכי מתקדם שיש לנו בשוק, עם הרדאר שלו, ועם התוכנה שלו, ועם היכולת להפעיל בצורה סופר פשוטה. אנחנו כל הזמן מנסים, אנחנו לא מנסים לייצר רחפנים בשום שלב. אנחנו לוקחים את הרחפן הכי מתקדם שיש בשוק, הם מתקדמים כל כך מהר ככה ששנה הבאה שיצא הרחפן הבא, אנחנו ניתן לקלוט גם אותו, ומכניסים את המערכות שלנו כהשתלבות בסיסית אינטגרלית בתוך הרחפן. אז פה עשינו התאמות למערכת שתדע לקלוט את המועילים האלה, תדע לקבל אותם פנימה, תדע להוריד אותם למעלה. אחד האתגרים עם המועילים זה שכל הזמן יש להם רצון ושאיפה לעלות למעלה. ואחד האתגרים שלנו היה כל הזמן לדאוג שהם יקבלו שם מערכת שימשיך להוריד אותם למטה, כי הכיוון שלהם הוא למטה, לא למעלה. אז היינו צריכים להסביר להם את זה, והיינו צריכים להוציא אותם עם הפוח מאוד מאוד בעדינות, בסוג של בלאוור קל כזה שיוציא אותם מצד אחד בצורה מאוד מאוד מדודה וקבועה, ומצד שני
לא יהרוג אותם בדרך. וזה היה האתגר, ואנחנו מאוד מאוד נרגשים להשלים את התוכנית ניסויים ולצאת עם הדבר הזה החוצה, בכל מיני וריאציות, גם של המערכת וגם של השירות, והדבר הזה צפוי להיות מאוד משמעותי בשנה הקרובה. תוסיף לזה עוד שיפור, כבר באותו מהלך, אחר כך, זאת אומרת, תעשה משהו ידידותי בפריטיס, יאללה, סגרת הכל? משהו ידידותי בפריטיס, בחלל של תות. זה, האמת שאחד הנקודות שהכי רציתי פה שידעו, זה שעם כל החיבור שלנו לשטח וכל הערוצים שאתם רואים פה, זה ערוצים של פערים ובעיות שנולדו מהשטח. אנחנו לומדים, אנחנו לא באנו, אנחנו אומנם מעמק יזרעאל, אבל באנו יותר מהתחום של הרחפנים והאווירות והחיל הים. את החקלאות אנחנו לומדים כל יום מחדש, ואת האתגרים אין מישהו שיודע אותם יותר טוב ממי שיושב פה. אנחנו תמיד מעודדים ואומרים, להזמין אותנו, לאתגר אותנו, בערוצים שבהם יש בעיות, אנחנו מחפשים את הפתרון. ערוץ נוסף, של מערכת שנקראת לייקה, מערכת חדשה, שהתפתחה לה בשנה האחרונה לאור ריבוי מקרי כלבת, בעיקר מהאזור שמגיעים מגבול ירדן, וגם בעמק יזרעאל היה לנו בבית לחם. אנחנו קיבלנו קריאה, זה התחיל מבריאות הצבא, מברץ, שהרימו את הדגל ואמרו שהם רוצים לייצר פתרון מתקדם יותר, שוב, לאור היכולת המוגבלת של המטוסים לטוס בכל מיני אזורים ובכל מיני מקומות שהם בעייתיים, בעיקר באזור הגבולות. אנחנו יצרנו מערכת בהובלה של עידו קוגל מאצלנו, כמו שאתם מבינים, יש פה מכנה משותף מאוד מאוד קבוע בעניין הזה, מערכת שיודעת לקלוט כופתאות מהסוג שאתם רואים פה, שהכופתה הזאת היא בעצם מוקפת באוכל דגים מאוד מאוד טעים ומריח טוב, שכל התנים והכלבים המשוטטים והשועלים ירצו ללכת לאכול את הדבר הזה, ודרך איזשהו חומר קשה שנמצא פה במרכז, החומר המחסן, בעצם דרך הפה שלהם, דרך החלל הפה, מהחתך הזה שמייצר להם בתוך הפה, הם מתחסנים, ובעצם משם אנחנו מצליחים להוריד את הנגיעות ואת בעיית הכלבת הזאת שמתפתחת וצוברת תאוצה. הדבר הזה הוא בשיתוף של שירותים הווטרינריים, ואנחנו מתכוונים להכניס את הדבר הזה בצורה יותר אינטגרלית במהלך 2025. ערוץ נוסף, אחרון, אבל לא פוחת בחשיבותו, חדש האמת מהחודשים האחרונים, ופה אנחנו מתעסקים בנושא הלישמניה. הלישמניה, או בשמה שמי ששאלתי את מיכו, בעצם מחלה שתופסת תאוצה בנגב המערבי ובעיקר באזור של עוטף עזה, בכל מיני יישובים, והרבה מאוד אזורים, הרבה מאוד חברים פשוט נעקצים על ידי זבובים ומתחילים לפתח כל מיני עקיצות ואת כל הסימפטומים של המחלה. בהובלה של עידו צורים ממרכז לפיתוח עוטף עזה ומכללת אחווה ודוקטור יואב מוטרו, אנחנו יצרנו שיטה חדשה שמרכזת שוב את היכולות שלנו, ושוב מאתגר שעלה מהשטח וממחקרי הפיתוח, ממרכזי המחקר והפיתוח. הגענו למצב שאנחנו רוצים לנטר את פעילות המכרסמים שנמצאת באזורים שאי אפשר לפזר בהם כל מיני חומרי הדברה כאלה ואחרים, או באזורים שלא רוצים לפזר בהם. יצר עידו צורים במעבדה שלו, מעין בצק, שמשלב בתוכו קצת חמת בוטנים כדי שיהיה טעים למי שמחפש לאכול איזשהו משהו טעים, למכרסמים שאנחנו מדברים עליהם, וחיבר לתוכו חומר מחסן. החיסון שאנחנו מדברים עליו, האמת שזה לא חומר מחסן, אני אסביר את זה טיפה יותר מדויק, החומר הזה הוא משפיע על המכרסמים, שמי שבא ונותן להם עקיצה זה הזבובים, הזבובי הנקבות, זבובי החול, והם אלה שאחרי זה מגיעים גם לבני אדם ומדביקים וממשיכים את שרשרת ההדבקה, ממכרסמים לזבובים ומכרסמים לזבובים. פה הוא הלך ואמר בואו נחסן את המכרסמים, ושוב פעם אני מדייק את עצמי, זה לא חיסון, הוא פשוט מכתיב פה חומר שבו כל זבוב שיבוא ואחרי זה ייתן את העקיצה הנוספת למכרסם שאכל את החומר שלנו, הוא פשוט ימות, וככה אנחנו קוטלים את שרשרת ההדבקה על ידי זה שאנחנו מטפלים במכרסם, והדבר הזה הוא סופר ירוק, הוא סופר, הדברה מאוד מדויקת, מאוד נקודתית, שלא פוגעת בנזק אגבי ולא מביאה לבעיה בפגיעה סביבתית. אז פה אנחנו מדברים על אזורים שכבר ביצענו בהם הפעלה. אפשר לראות פה את החלק הראשון. שוב פעם, משלבים את התוכנה שלנו, שאנחנו כבר יודעים לנטר, ובכוונה אני מדגיש את זה. היכולת שלנו לנטר השתפרה בצורה מאוד משמעותית, למפות את השטח בקצב מאוד מאוד מהיר, ולהגיע למצב שאנחנו מלמדים את התוכנה מה לסמן. חורים אנחנו כבר מכירים מצוין, מחילות אנחנו יודעים לראות, אנחנו יודעים היטב איך לסמן. סימנו את הנקודות האלה, קיבלנו את החומר והשתמשנו במערכת ונוס כדי להכניס את הבצק, לשם הוא כיוון את החומר שאליו אנחנו מדברים. הכניס את החומר לתוך המערכת הקיימת שלנו, הרצנו את הנתיב והנקודות, ומשם קיבלנו חתיכות של בצק בגודל של 1.6, שתודה ללוקסמבורג שהכניסו את זה לספלט, לקחנו את זה למקומות אחרים. ועכשיו המכרסמים יכלו לצאת ולאכול את החומר הזה. הגיע לשם עידו צורים, לקח את הצואה של
עשרות גללים שפוזרו שם מכל מיני מכרסמים, וראה שהחומר שזור הוטמע בתוך המערכת הדם של המכרסם, והוא מאותו רגע לא יכול להעביר יותר את הלישמניה. ולכן יש פה בשורה מצוינת שגם בערוץ הזה אנחנו מקווים ומייחלים להמשיך לפתח ולהמשיך לקדם אותו קדימה הלאה. וזהו, זה ככה במסגרת הזמן הקצר שנותר לי. אני רוצה להגיד תודה רבה ולהמשיך לאתגר אתכם, לאתגר אותנו, להמשיך לעלות רעיונות מהשטח, להמשיך להציף את הדברים כדי להמשיך להביא לחקלאות מדייקת, להמשיך להביא את באמת במדינה אצלנו התברכנו ביכולת שלנו, החקלאית שלנו, להגיע למקומות טובים, לבסס פחות ולגדל יותר. וזהו, נאחל להשבתם של החטופים והחלמתם של הפצועים, ותודה רבה לכולם, ושיהיה לנו בשורות טובות.